פרקליטת המחבלים. פרקליטת המחבלים. את גאה בזה? את גאה בזה? את גאה בזה? שאלה לי אלייך. כן. את בתור... לא, היא אמרה לך שהיא גאה בזה. בחורה ישראלית. ישראלית. שחיילי צה"ל וכוחות הביטחון גם מגנים עלייך, אחרת היו פה מחבלים מתאבדים. כן או לא? איך את יכולה להגן? איך את יכולה להגן על טרור? בקלות רבה את מגנה על טרור. זה מה שאת אומרת. את מבינה שאני נפצעתי בצבא? לא, זה המילים שלך. את מבינה שנפצעתי בצבא? בקלות רבה. לא קשה לך. את מבינה שנפצעתי בצבא כדי להגן על... למה? כי הייתי בפעילות מבצעית בשביל לעצור מחבלים. אני תקפת אותי. מי תקף אותנו ב-67? אתה שואל או אתה עונה? אז דבר עם עצמך.